שלום חברות וחברים, מה שלומכם? קרפי, פילי ואני התגעגענו אליכם מאוד מאוד, ותכננו היום לקרוא את הסיפור מתוך צפרדי וקרפד, סיפור בשם כפתור שעבד. זה הסיפור האהוב על קרפי, רק מה שמהבוקר הוא קצת מצוברח ואני לא יודעת למה. אז חשבתי שאולי נוכל לנסות להבין ביחד מה אתם אומרות ואומרים. אוקיי, אז בואו נקרא לקרפי רגע. אולי ככה הוא יוכל, אולי הוא יסכים לספר, אולי כשאתם כאן הוא יסכים לספר גם לי מה קורה. קרפי, קרפי, צא החוצה. קרפי, קרפי, כולנו אוהבים אותך. אוי, זה עוזר. קרפי, קרפי, כולנו אוהבות אותך. קרפי, מה? תראה, כל החברים שלך פה. שלום חברים. אני התגעגעתי אליכם באמת. אני פשוט... מה יש קרפי? בוא תספר לנו. אני מהבוקר כל כך דואגת. ואולי עכשיו כשהחברים פה תוכל לספר לנו מה כל כך מפריע לך. אז נכון שפילי עכשיו משחקת והיא בונה פאזל בחדר? רויטל? נכון, מהבוקר היא מרוכזת בפאזל הזה, זה ממש ממש מרגיע אותה קרפי. וזה בדיוק מה שמעציב אותי. למה זה מעציב אותך? כי אני רוצה לשחק עם פילי ביחד, ואני בכלל לא אוהב פאזל, ואני רוצה שהיא תשחק איתי, ותבוא לשמוע אותנו את הסיפור, כמו שתכננו. והיא לא מקשיבה לי. קרפי, יקר, קודם כל, אני כל כך שמחה שסיפרת לנו. נכון חברים? ואני בטוחה שגם יש להם ומלא עצות טובות. קרפי, יש לי שאלה. האם אי פעם לא רצית, או רצית פילי ואני לא נפריע לך באיזשהו משחק שאתה משחק? אני אוהב לאפות עוגות זבובים לבד, כן, זה נכון, זה אני אוהב לעשות לבד, זה מרגיע אותי. קודם כל, איזה נהדר זה שיש דברים שמרגיעים אותך, שאתה יכול לעשות. נכון, באמת כל פעם שאני קצת מצוברח אתה הולך לאפות עוגת זבובים, זה נכון. אולי זה מה שעוזר אז לפילי לבנות את הפאזל. אוי, רויטל, את צודקת. אתם צודקים חברים וחברות. פשוט פילי הייתה צריכה קצת זמן, כמו שאני צריך כשאני אופה עוגות זבובים. ואולי זה בסדר. והנה אנחנו פה, ועכשיו, רגע, רויטל, עכשיו כשכל החברות והחברים שלנו פה, ואני פה, ואת פה, אולי נקרא את הסיפור? או, רעיון נהדר. מה אתם אומרים ואומרות? בואו נתחיל. אתה זוכר איך קוראים לסיפור שאנחנו מספרים היום, קרפי? כפתור שעבד, בטח. זה אחד הסיפורים שאני הכי אוהב. בואו נתחיל. קרפד וצפרדי יצאו לטיול ארוך. הם טיילו לרוחב קר דשא גדול. כמו שאני אוהב. נכון, אתה אוהב לטייל. אבל עכשיו אנחנו בבית נשארים רוב הזמן. ואנחנו יכולים לפעמים במקום לטייל בחוץ כמו שאנחנו אוהבים, אנחנו יכולים ללכת הלוך חזור בחדר. נכון קרפי, אולי נעשה את זה ביחד אחרי זה.
הם טיילו בין העצים, קרפד וצפרדי. הם טיילו לאורך הנחל. לבסוף הם חזרו הביתה, אל הבית של קרפד. איזה ייאוש, אמר קרפד. מה זה ייאוש, רויטל? מה זה ייאוש? מישהו יודע? אולי זה... בוא ננסה להיזכר. כשניסית וניסית לשכנע את פילי שתשחק איתך, מה הרגשת? הרגשתי בהתחלה מאוד כועס. ואחרי זה? מאוד עצוב. וגם? ומתוסכל, שזה עצוב וכועס ביחד. נכון. ואז הרגשתי שאין לי כבר כלום לעשות ואני לא יודע מה לעשות. אולי זה ייאוש. אז למה קרפד היה מיואש? בואו נשמע. איזה ייאוש, אמר קרפד כשהם חזרו מהטיול. לא די שכואבות לי כפות הרגליים, גם איבדתי את אחד הכפתורים של הג'קט שלי. אוי. כן. אל תדאג, אמר צפרדי. אנחנו נחזור אל כל המקומות שטיילנו בהם. די מהר נמצא את הכפתור שלך, קרפד. הם חזרו. הוא חבר כל כך טוב, צפרדי. נכון. הם חזרו אל כר הדשא הגדול, איפה שהם התחילו את הטיול. הם התחילו לחפש את הכפתור בתוך העשב הגבוה. הנה הכפתור שלך! זה לא הכפתור שלי, אמר קרפד. הכפתור הזה שחור, שלי היה לבן. קרפד שם את הכפתור השחור אצלו בכיס. אותו כפתור שצפרדי מצא וחשב שזה שלו, אבל זה לא היה שלו. נכון. ציפור דרור אחת נחתה לידם. סליחה, אמר הדרור. האם איבדתם כפתור? מצאתי כפתור. תראה, זה לא הכפתור שלי, אמר קרפד. בכפתור הזה יש 2 חורים, בשלי היו 4. קרפד שם את הכפתור עם 2 החורים אצלו בכיס. הם חזרו על בין העצים וחיפשו בשבילים האפלים. הנה הכפתור שלך, אמר צפרדי. זה לא הכפתור שלי, איבב קרפד. הכפתור הזה קטן ושלי היה גדול. קרפד שם את הכפתור הקטן אצלו בכיס. וואי, רויטל, כמה כפתורים בטח יש לקרפד כבר בכיס, אבל אף אחד מהכפתורים לא היה הכפתור שלו, שאותו הוא רוצה כל כך. מעניין אם הוא ימצא. דוב ליל קטן הופיע מאחורי עץ. שמעתי שאתם מחפשים כפתור, הוא אמר. הנה כפתור שבדיוק עכשיו מצאתי. זה לא הכפתור שלי, הילל קרפד. הכפתור הזה מרובע, שלי היה עגול. וקרפד שם את הכפתור המרובע איפה? אצלו בכיס. נכון. צפרדי וקרפד חזרו גם אל הנחל. הם חיפשו את הכפתור בתוך הבוץ. הנה הכפתור שלך, אמר צפרדי. מה לדעתכם? קרפד ענה לו. מה לדעתך, קרפי?
הוא אמר זה לא הכפתור שלי. בואו נשמע. זה לא הכפתור שלי, צעק קרפד. הכפתור הזה דק, שלי היה עבה. אוי, מה יהיה? אני לא יודעת מה יהיה. קרפד שם את הכפתור הדק אצלו בכיס. הוא היה נורא נרגז. הוא קיפץ למעלה ולמטה וצבח. כל העולם ממש שורץ כפתורים, ואף אחד מהם הוא לא שלי. אוי, אני ממש מרגיש את הכעס של קרפד בכל הגוף גם. תראו איך הוא קופץ פה למעלה ולמטה. לא מבין איך כל הכפתורים בעולם נמצאו. חוץ מהכפתור שלו. אוי, זה באמת מעצבן, רויטל. בואו נראה מה ההמשך. קרפד רץ הביתה וטרק את הדלת. ושם, על הרצפה, מה הוא ראה? לבן, עם 4 חורים, גדול, עגול, עבה. כן, הכפתור שלו. בסוף מכל המקומות. אוי, אמר קרפד. הוא היה בכלל כאן כל הזמן. וכמה צרות עשיתי לצפרדי. שהם הלכו ביחד לטייל. קרפד, מה לדעתך הוא עשה, קרפי, אחרי שהוא ראה? אני לא יודע. אני הייתי מאוד מבולבל במקומו. מה לדעתכם הוא עשה? בואו נשמע. קרפד הוציא את כל הכפתורים, מלא כפתורים שהיו לו בתוך הכיס. הוא הוריד את קופסת התפירה מהמדף ותפר את הכפתורים בכל מיני מקומות על הג'קט. למחרת קרפד נתן את הג'קט שלו לצפרדי. לדעת צפרדי, הג'קט הזה היה נהדר ממש. וואו, ג'קט עם מלא כפתורים בכל מיני צבעים שכל מיני חיות חמודות הביאו להם בדרך. צפרדי גם ממש אהב את הג'קט. הוא לבש אותו ומיד קיפץ מרוב שמחה. אף אחד מהכפתורים לא נפל. קרפד תפר אותם בשבילו כל כך חזק. וואו, זה ממש סיפור מרגש. מה מרגש אותך בסיפור הזה, קרפי? אני לא יודע, אולי בהתחלה שצפרדי הלך לחפש איתו והוא היה כל כך חבר טוב. נכון. למה לדעתך בסוף קרפד, למרות שהוא כל כך רצה את הג'קט, בחר להביא את הג'קט הזה לצפרדי? בגלל שצפרדי עזר לו, אז הוא רצה להביא לו מתנה, והוא תפר את הכפתורים חזק, כמו מה, קרפי? כמו שהחברות שלהם קשורה חזק. אוי, זה הבנה מקסימה. הם באמת קשורים ביניהם כל כך חזק. רויטל. מה, קרפי? חברים. מה אתה רוצה להגיד לנו? זה כמו שפילי ואני גם קשורים חזק.
וזה כמו שכולנו גם קשורים חזק אחד לשני, בתוך הלב. נכון, וזה לא משנה עכשיו שפילי משחקת, כי אנחנו בלב שלנו כמו הכפתורים. וואו, זו מחשבה כל כך מעודדת. עולה לי רעיון. מה הרעיון? אולי אני אלך עכשיו לעשות יצירה, ואני אתן אותה מתנה כמו שקרפד עשה לצפרדי, ואני אתן אותה למתנה לפילי כשהיא תצא מהחדר אחרי שהיא תסיים את הפאזל שלה. מה אתם אומרים? זה רעיון טוב? מעניין מאוד. אני חושבת שזה רעיון נהדר, קרפי. קודם כל יצירה זה תמיד כיף לעשות, ואני בטוחה שפילי כל כך תשמח. אולי גם החברים שלנו רוצים להשתתף ביצירה למען מישהו שאנחנו אוהבים, אפילו אם המישהו הזה הוא עצמנו. קרפי, מה? איך אתה מרגיש עכשיו? הרבה יותר טוב. תודה רבה לחברים, תודה שהייתם איתנו ושקראנו סיפור ביחד, ותודה לצפרדי ולקרפד. תודה רבה לכולכם. אפשר להביא לך חיבוק? תמיד. כאילו, עכשיו כן. תודה. ותודה רבה לכם. אנחנו נתראה ביחד בסרטון הבא. נקווה שעד אז פילי תסיים את הפאזל שלה. נתחיל ביצירה? נתחיל ביצירה. להתראות.